אחרי שחשפתי את המחילה, אני מנקה עם כפית או משהו את עוטפי האדמה שיש לי בתוכו, מוציא אותם, מוציא גם מהצד השני, בדרך כלל לשני צדדים. אחרי שאני מוציא, אני מנסה להכניס את המלכודת לשני הצדדים. אז אני בודק אם היא נכנסת, בלי בעיה. כמה שיותר עמוק, יותר טוב. היא נכנסת המון, זה בסדר. כלומר, היא נכנסה לי משהו כזה שזה טוב. אני בודק גם בצד השני. ככל שתיכנס יותר עמוק, בלי חיכוך זה יהיה הרבה יותר מוצלח. פה היא נכנסת הרבה יותר. אפילו זה בכלל יותר טוב. זה בדקתי. עכשיו היא עוד לא דרוכה. היא לא דרוכה, תכף אני אראה איך דורכים אותה.